ערב טוב, הנושא שאני רוצה להציג לכם היום הוא גישה חדשה בתהליך ניהול, תהליך היזמות. גישה ששינתה בצורה משמעותית את שיעורי ההצלחה של סטארט-אפים טכנולוגיים. בשביל להבין מה המשמעות של הגישה החדשה ואיזה שינויים היא בתהליך היזמות, אני רוצה קודם כל להציג לכם את הגישה המסורתית בניהול סטארט-אפים. בשנות ה-70, בעמק הסיליקון, שתופעת היזמות התחילה להתפתח, קהילת היזמים התחילה לחפש שיטה, גישה מסודרת לניהול תהליך היזמות. בשביל לעשות את זה, הם שאלו את עצמם קודם כל, מה הפעולה המרכזית, או התהליך המרכזי, שסטארט-אפ עושה בראשית דרכו. והתשובה לכך הייתה, ניהול פרויקט של פיתוח מוצר חדש. ולכן, הם החליטו לבחור גישה ותיקה בתחום ניהול פרויקטים שנקראת ווטרפול. גישת ווטרפול היא בעצם, היא תהליך שבו אנחנו אה, מנתחים תה, אה, תהליך פיתוח מיזם ואנחנו בתחילת הדרך מנסים לעשות תוכנית מקיפה וכוללנית מתחילת הדרך איך נגיע לפיתוח האידיאלי של המוצר. אה, ובעצם על ידי זה שנעשה תהליך מוסדר להבנת כל השלבים בתהליך נמנע מצב שבו אנחנו אה, באמצע התהליך נגלה ששכחנו אלמנטים חשובים, דברים שיגרמו לנו להפסדים משמעותיים של כסף, של זמן ושל משאבים. אבל בעצם בתהליך ווטרפול אה, יש לנו מספר השערות יסוד מאוד מאוד חזקות. בעצם אנחנו מניחים שרמת אי-הוודאות שלנו לגבי מי הם הלקוחות שלנו, מה הם הצרכים של הלקוחות שלנו, מה הפתרון הרצוי של המוצר, מה המודל העסקי, הם כולם ברמה מאוד נמוכה, שסך הכל אנחנו מכירים את הדברים האלה, ולכן האתגרים בעיקר אופרטיביים או טכנולוגיים. הדבר הזה באמת מאפיין שווקים ותיקים, אבל כאשר אנחנו מדברים על פיתוח מוצרים חדשים בשווקים חדשים, מה שעושים סטארט-אפים, אנחנו מדברים על עולם תוכן שבו יש אי ודאות קיצונית בסוגיות של מי הם הלקוחות שלנו בדיוק, מה הם הצרכים המדויקים שלהם, מה הפתרון הרצוי להם באמת, ואפילו מה המודל העסקי שדרכו נצליח להביא להם את המוצר הזה. ולכן גישת הווטרפול נכשלת כשאנחנו מדברים על סטארט-אפים ושווקים חדשניים. דוגמה להמחשה למה הקשיטה הזאת היא... לא מצליחה בשווקים אה, חדשים, זה הדוגמה של חברת בטר פלייס, חברת הרכבים החשמליים. חברת בטר פלייס, אה, התחילה אה, שברוב הממדים שלה היא הייתה בתנאי פתיחה מצוינים. היא הוקמה על ידי שי אגסי. שי אגסי הוא יזם מצטיין. הוא הקים בשנות ה-20 לחייו שני מיזמים טכנולוגיים, ששניהם נמכרו בהצלחה. המיזם השני שהוא מכר, הוא מכר אותו ב-400 מיליון דולר. לחברת סאפ. בהמשך הקריירה שלו, בסאפ הוא התקדם יפה מאוד בדרגות בתוך הארגון והגיע עד לרמה של סמנכ"ל מכירות והוא היה מיועד להיות המנכ"ל הבא של סאפ. אז אנחנו יכולים גם להבין שכנראה שהוא גם מנהל מצוין. השוק עצמו, שוק הרכבים החשמליים, זה שוק מאוד אטרקטיבי. הוכחה לכך היא ההצלחה המסחררת של טסלה, המתחרה של בטר פלייס. גם העיתוי של בטר פלייס היה עיתוי מצוין. בטר פלייס התחילה למכור רכבים חשמליים בשנת 2011. זה ממש רגע לפני נקודת הפיתול בצמיחה של השוק הזה. ובנוסף, תהליך ניהול האופרטיבי שלהם היה כמעט מושלם. הם הוציאו בערך את הסכומים שהם תכננו להוציא ועמדו באבני דרך האופרטיביים שלהם אחד לאחד עם עיכובים מזעריים. ולמרות זאת, היא נכשלה לחלוטין. בשנים 2011 ו-2012, בטר פלייס מכרה אחוז אחד בלבד מהתחזיות המכירות המקוריות שלהם. וכעבור זמן קצר, פשטה את הרגל ונסגרה. ולמה היא נכשלה? כי בסופו של דבר, מכרה מצ... מוצר מושלם, מבחינת מה שהם תכננו, אבל שאף לקוח לא רצה אותו. וזה ממחיש בדיוק את הבעיה. בגישת הווטרפול. בגישת הווטרפול, גם אם אנחנו עושים תהליך מושלם, שבעת מביא לתהליך פיתוח אופרטיבי והוצאה לפועל של המוצר בצורה מושלמת, זה עדיין יכול להתבסס על הנחות יסוד שגויות לחלוטין. זה עדיין לא ימנע את הכישלון שלנו. כי כל התהליך מבוסס על הנחות יסוד שאם לא אימדנו שהן נכונות, המוצר ייכשל והפרויקט ייכשל. וכאן בדיוק נכנסת גישת הלינס סטארט-אפ. גישת הלין סטארט-אפ באה ואומרת, אנחנו פועלים בעולם של אי וודאות קיצונית. אי וודאות לגבי מי בדיוק הלקוחות שלנו, מה בדיוק הצרכים שלהם, מה בדיוק צריך להיות המאפיינים של הפתרון שלנו, ומה צריך המודל העסקי שבעזרתו נשתמש בשביל להגיע לשוק הזה. ומכיוון שאנחנו פועלים בסביבה של אי וודאות קיצונית, אנחנו חייבים כל השערה לאמן מבחינת הדרך. וגם מחקרים מראים שבאמת זו הסביבה. מחקרים שבדקו מהם ארבעת הסיבות המרכזיות לכישלון של סטארט-אפים, מצאו שהסיבות הן זיהוי קהל יעד שגוי, זיהוי צרכים שגוי, בניית פתרון שגוי ומודל עסקי שגוי. ולעומת זאת, כשלים אופרטיביים או טכנולוגיים בפיתוח המוצר, הם סיבות משניות בלבד לכישלון של סטארט-אפים טכנולוגיים. ולכן בעצם הרואים בגישת uh, הלינג סטארט-אפ, התהליך מבוסס על מספר עקרונות. העיקרון הראשון, שהמטרה המרכזית שלנו בתהליך הזה, זה ליצור מינימום וויסט, מינימום בזבוז. מינימום בזבוז של כסף, מינימום בזבוז של זמן, ומינימום בזבוז של משאבים. דרך אגב, גם גישת הווטרפול רואה את זה כמטרה עיקרית של התהליך. אבל ההבדל בין שני הגישות, שבזמן שגישת הווטרפול אומרת, ה-waste, הבזבוז העיקרי, נמצא בתוך התהליך. לכן אנחנו צריכים לייעל את התהליך עצמו. גישת הלין סטארט-אפ אומרת, ה-waste העיקרי נמצא בבחירת מסלול לא נכון, כמו שבטר פלייס עשו. ולכן המטרה שלנו זה כמה שיותר מהר למצוא מה הכיוון הנכון שלו צריך להתקדם, גם אם זה אומר הורדת היעילות של התהליך עצמו. אז ה-waste נמצא מחוץ לתהליך ולא בתוך התהליך. זה העיקרון הראשון של גישת הלין סטארט-אפ. העיקרון השני של גשת הלינס סטארט-אפ זה ההבנה שכיזמים כל מה שיש לנו בתחילת הדרך זה השערות, השערות ולא עובדות. לא משנה כמה זמן ישבנו וחשבנו על הרעיון שלנו, לא משנה כמה דוחות שוק וניתוחי שווקים קראנו, לא משנה כמה המודלים עסקיים והרעיונות שלנו מבריקים, בסופו של דבר בתחילת הדרך יש לנו אך ורק השערות ולא עובדות. והדרך היחידה שיזם יכול להפוך השערה לעובדה, זה לקבל פידבק ממעשים, מפעולות אמיתיות של הלקוחות שלו. ולכן השאיפה שלנו בתהליך הלין סטארט-אפ היא כמה שיותר מהר לצאת החוצה עם מוצר לשוק, חלקי ולא מושלם, אבל לקבל פידבק מיידי, ולהתחיל לאמת כבר בשלב הראשוני את ההשערות שלנו, ולהפוך אותם לאט לאט לעובדות. העיקרון השלישי של גישת הלין סטארט-אפ הוא שיזמים הם אלופים בלשקר לעצמם. הם מתאהבים ברעיון שלהם, במוצר שלהם, בפרויקט עצמו, ולכן הם יהיו האחרונים לזהות ש... עם ההשערות שלהם עם השגויות. ולכן אנחנו חייבים להכניס בלמים ואיזונים לתהליך. אנחנו מנסים למדוד הכל, להשתמש בשיטות כמעט מדעיות, שבעצם כל פעולה שאנחנו עושים, אנחנו צריכים מראש להגדיר השערה שאומרת מה תהיה התוצאה. של פעולה הזאת. ואנחנו צריכים להחליט מראש מה נחשב הצלחה בפעולה הזאתי ומה נחשב כישלון בפעולה. ואם זה כישלון, אנחנו מחויבים לשבת ולחשוב מחדש ולהגדיר השערות מתוקנות. והעיקרון וה הרביעי של העליין סטארט-אפ אומר שאנחנו חייבים להתחיל את התהליך במקומות שבו יש את אי-הוודאות הגדולה ביותר. מה הכוונה? בדרך כלל שיש לנו פרויקט ש... יש לנו ודאות מאוד גדולה שהוא יצליח, אז אה, תהליך נכון לעשות הוא להתחיל בנקודות החוזק שלנו. אנחנו מתחילים בנקודות החוזק שלנו, אנחנו בונים איזה מומנטום בתהליך ומוטיבציה אצל הצוות, וזה דבר חיובי. אבל כאשר אנחנו בתהליך, כמו בסטארט-אפ, שהסיכוי העיקרי הוא שהוא ייכסל בסופו של דבר. 90-95% מהסטארט אפ נכשלים, אנחנו חייבים להתחיל בנקודות החולשה שלנו. איפה שהמיזם יכול להיכשל. בשביל לגלות שאם ההשערות שלנו הן שגויות, נבין את זה בתחילת הדרך ולא בסוף הדרך. ולכן אנחנו תמיד נתחיל עם נקודות אי e הוודאות שלנו, עם נקודות החולשה שלנו, ולא עם נקודות החוזקה. אני אדגים את זה בסיפור קטן. הרבה פעמים מגיעים ליזמים טכנולוגיים להתייעץ על הרעיון שלהם. בדרך כלל, בסוף ההתייעצות, אני שואל אותם, אוקיי, מעניין, מה השלב הבא שלכם? התשובה שלרוב אני מקבל, עכשיו נשב... חצי שנה, שנה, ונפתח את המוצר שלנו. בשלב זה אני בדרך כלל שואל אותם שלוש שאלות. השאלה הראשונה אני שואל אותם, אתם בטוחים שתצליחו לעמוד ברמת הביצועים של המוצר שהגדרתם לי בפגישה? כמעט תמיד אומרים לי, בוודאי שנצליח. אני מסמן וי. השאלה השנייה, אתם בטוחים שהזמן לפתח את המוצר ייקח כמו שהגדרתם לי בפגישה? וגם פה אומרים לי, בוודאי שכן. אני מסמן וי שני. השאלה השלישית, אתם בטוחים שעלויות הפיתוח יהיו כמו שהגדרתם? וגם כאן בדרך כלל אומרים לי, בוודאי, אנחנו כבר הרבה שנים בתחום, אלה הם העלויות. ואז אני שואל אותם, אז תגידו לי, למה לעזאזל אתם הולכים לפתח את המוצר עכשיו? יש פה אפס אי ודאות, לכו כרגע עכשיו ותדברו עם לקוחות, כי במוצר אין אי ודאות. וזה אומר להתחיל בנקודות אי הוודאות. לסיכום, גישת עלים סטארט-אפ הביאה קודם כל לירידה משמעותית באחוזי הכישלונות של סרטון טכנולוגיים, אבל חשוב מזה, הביאה לכך שרוב הכישלונות קורים בצורה מהירה יותר, עם פחות השקעה של כסף ופחות השקעה של זמן. בזמן שגישת הווטרפול, רוב הכישלונות הם כישלונות איטיים ויקרים. תודה רבה.